שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעורים אחרונים, הכרנו תכונות של הפולינום האופייני והוכחנו את המשפט. בשיעור הזה הגיע הזמן קצת לפתור תרגילים רק עם מקדמי פולינום אופייני. בואו נתחיל. ניזכר במשפט, יש לנו A מטריצה מסדר N על N עם איברים בשדה F, עם פולינום אופייני דטרמיננטה של ל"א מינוס A. בואו נסמן את הפולינום. a k ועוד a1 ל"א ועוד a0. אז מה אמר לנו המשפט? שני הסעיפים הראשונים אמרו שהפולינום הוא מתוקן ממעלה n, וראינו שאם כל שורשי הפולינום של f למדא שייכים ל-f, נסמן אותם בלמדא 1 עד למדא n כי מעלת הפולינום היא n, אז סעיף 3 אמר, סכום כל השורשים של הפולינום, כלומר סכום הערכים העצמיים של a, שווה ליקבע של a ושווה למינוס a n מינוס 1, ובנוסף, מכפלת השורשים, כלומר מכפלת הערכים העצמיים, שווה לדטרמיננטה של A ושווה למינוס 1 בחזקת N כפול A0. בשיעור הזה כאמור נפתור כמה תרגילים, אבל שימו לב, בואו ניקח את כל מה שלמדנו פה במשפט הזה ונכניס לתוך הפולינום שלנו. איך ייראה הפולינום שלנו? הדטרמיננט של ל"א מינוס A יהיה פולינום מתוקן ממעלה N ולכן הוא מתחיל ב... למדה בחזקת n, אחר כך מגיע המקדם של למדה בחזקת n-1. מינוס המקדם של למדה בחזקת n-1 מינוס הוא מינוס היקבע. a n-1 מינוס יהיה מינוס היקבע, נעביר לצד שני. ולכן נקבל פה מינוס טרייס a כפול למדה n-1. מינוס ובסופו של דבר המקדם החופשי. הנה. המקדם החופשי A0, תעבירו את המינוס לצד שני, תקבלו מינוס 1 בחזקת N כפול הדטרמיננטה. לכן המקדם החופשי הוא מינוס 1 N דט A. כך נראה פולינום אופייני של המטריצה. שלושה מקדמים, אנחנו כבר מכירים. את המוביל, את זה שבחריו ואת זה שבבסוף. עכשיו נפתור תרגילים. הנה התרגיל הראשון. יש לנו את המטריצה A. מסדר 2 על 2 ממשית, 2, 5, 1, שלוש. אנחנו רוצים למצוא את הפולינום האופייני בשתי דרכים. הדרך הראשונה, לפי ההגדרה של פולינום אופייני, דטרמיננט של למדאיי מינוס a, והדרך השנייה, באמצעות המשפט שזה עתה למדנו. אז בואו נראה. בואו נחשב לפי ההגדרה. אנחנו צריכים לחשב, דטרמיננט של למדאיי מינוס a, זה הדטרמיננט של למדא מינוס שתיים, מינוס חמש, מינוס אחד, מינוס כלומר, מקבלים למדא מינוס שתיים כפול למדא מינוס שלוש, פחות מינוס 1 כפול מינוס 5 שזה פחות 5. פותחים סוגריים, מקנסים איברים ומקבלים למדא בריבוע מינוס 5 למדא ועוד 6 מינוס 5. נחבר הכל יחד, למדא בריבוע מינוס 5 למדא ועוד 1. עכשיו, נחשב לפי המשפט שלנו. כאמור, המשפט נותן לנו שלושה מקדמים, מוביל, זה שאחריו וזה שבסוף. אבל רגע, בפולינום ממעלה 2 אלה כל המקדמים, יש לנו רק שלושה, המוביל, זה שאחריו והחופשי. ולכן יש לנו נוסחה לכל אחד מהמקדמים, ונוכל פשוט לחשב לפי הנוסחה. הנה, f של למדא יהיה שווה, פולינום מתוקן ממעלה 2, למדה בריבוע, פחות היקבע שלה, כפול למדה בחזקת 2 פחות 1, ועוד הדטרמיננטה מינוס 1 בריבוע, כפול הדטרמיננטה. בואו נכניס את הכל פנימה, ומה אנחנו מקבלים? שהפולינום האופייני יהיה למדה בריבוע, פחות העיק כפול למדה ועוד הדטרמיננטה, זה הכל. למדה בריבוע, פחות העיק בה, היא 5, לכן זה פחות 5 למדה, ועוד הדטרמיננטה. 6 פחות 5 זה 1, סיימנו. זה משנה, טוב, במטריצות 2 על 2, גם זה קל וגם זה קל, אבל אנחנו יכולים לעבור ישר. מהמטריצה A ישירות לפולינום, בלי לחשב דטרמיננטה. הנה התרגיל הבא, סעיף ראשון אומר, מצור אם קיימת מטריצה ממשית 2 על 2, עם פולינום אופייני, 3 למדה בריבוע, מינוס 4 למדה, מינוס 12. מה אתם אומרים? יש כזה? טוב, ברור שלא, הרי אמרנו שפולינום אופייני הוא תמיד מתוקן, לא נוכל לקבל פולינום אופייני שמתחיל ב-3 למדה בריבוע. ולכן אין מטריצה כזו, שזה הפולינום שלה. בסעיף שני אנחנו רוצים מטריצה ממשית A עם פולינום אופייני, למדה בריבוע, טוב, זה מתוקן, זה אולי נוכל למצוא, למדה בריבוע, מינוס 4 למדה, מינוס 12. האם אפשר למצוא מטריצה כזו? בואו נראה. קודם כל, אנחנו שמים לב שמעלת הפולינום היא 2. ולכן המטריצה שלנו צריכה להיות מסדר 2. מעלת הפולינום תמיד לפי סדר המטריצה. סדר המטריצה, לפי מעלת הפולינום. פולינום ממעלה 2, מטריצה מסדר 2 על 2. עכשיו, מה אנחנו יודעים על המטריצה שלנו? היא צריכה להיות עם מקבע 4, כי מינוס 4 זה מינוס היקבע, המ... ולכן... מינוס 4 זה מינוס היקבע, אז היקבע היא 4, והדטרמיננטה זה האיבר החופשי, מינוס 12. ולכן אנחנו מחפשים מטריצה 2 על 2. אם יקבע 4 ודטרמיננטה מינוס 12, איך נמצא כזו? הנה מטריצה A, 2 על 2, תחילה נדאג ליקבע 4. נשים שני מספרים באלכסון שסכומם 4. מה בחרתי? בואו נראה. 2 ו-2. עכשיו אני צריכה, דטרמיננטה מינוס 12, 2 כפול 2, פחות המכפלה של מי שיבוא פה, צריך לצאת מינוס 12. כדי שיהיה לנו קל, בואו נחליט ש-a1,2 שווה ל-1. בואו נכתוב כאן 1, ואז החשבון יהיה מאוד פשוט, הנה. אם כך, מה אנחנו מחפשים? מה חסר לנו במקום ה-2,1? אנחנו רוצים איבר, כך ש-4. פחות אחד כפול A2 1 כפול a21 ייתן מינוס 12. או, את זה קל מאוד לפתור. פשוט נבחר, 16. יוצא כאן ש-a21 הוא 16. ואכן, 4 פחות 16 זה מינוס 12. זהו, זו מטריצה. אם יקבע 4 ודטרמיננטה מינוס 12, לכן הפולינום האופייני הוא למדא בריבוע, מינוס 4 למדא, מינוס 12. אפשר היה למצוא עוד אחת, למשל בואו ניקח את היקבע להיות קצת אחרת, הנה עוד אחת כזה, יקבע 4, 10 ועוד מינוס 6 זה 4, כתבנו פה 1, מינוס 60, פחות 1 כפול משהו שווה למינוס 12, כותבים פה מינוס 48. Hmm, אתה שואל כמה מטריצות כאלה יש? שמתם לב שיש לי פה הרבה מאוד חופש בחירה, ולכן ברגע שאני יכולה לבחור כרצוני, מן הסתם יהיו לי אינסוף מטריצות, כי אנחנו בשדה אינסופי. מה אנחנו מחפשים? איך נראות המטריצות האלה? מאוד פשוט. אנחנו רוצים מטריצות 2 על 2, A, B, C, D, אשר היגבה שלהם 4. A ועוד D זה 4, והדטרמיננטה AD מינוס BC שווה למינוס 12. אלו שתי משוואות לא ליניאריות, אי אפשר לפתור בשיטות שלנו, אבל לא בעיה לפתור, למצוא פתרונות ולמצוא אינסוף מטריצות שיקיימו את התנאי הזה. בוא, סעיף ג', מיצוי אם קיימת מטריצה A2 על 2 ממשית, ללא ערכים עצמיים ממשיים. Mm, אנחנו רוצים שלא יהיו לי ערכים עצמיים ממשיים, למרות שהמטריצה היא ממשית. מה נעשה? אהה. קודם כל, בואו ניקח פולינום ללא שורשים ממשיים ונבנה מטריצה כמו שעשינו קודם. פולינום מתוקן ממעלה שתיים בלי שורשים ממשיים. יש לי המון אופציות כאלה. בואו נבחר אחד לדוגמה. יהיו לי אינסוף מטריצות. כל פולינום, מצאתי פולינום. ברגע שיש לי את הפולינום, אני אוכל למצוא אינסוף מטריצות. איך? בדיוק באותה שיטה. אז הנה במקרה שלנו, נבחר את הפולינום. למדה בריבוע ועוד 4 למדה ועוד 12. נשים לב, זה פולינום ממעלה 2 מתוקן, ולכן הוא יכול להיות פולינום אופייני למטריצה 2 על 2. עכשיו, בואו נוודא שאין לו באמת שורשים ממשיים. נחשב את הדיסקרימיננטה. 4 בריבוע, מינוס 4 כפול המקדם אחד, כפול המקדם החופשי שזה 12. זה 16 פחות 48 מינוס 32 קטן מ 0 זהו. מטריצה, שזה הפולינום האופייני שלה, לפולינום הזה אין שורשים ממשיים, לכן למטריצה אין ערכים עצמיים. כי אין ערכים עצמיים ממשיים, לכן לא יהיה לה ערכים עצמיים. זכרו, המטריצה שלנו ממשית. עכשיו, צריך למצוא את המטריצה. איך נעשה את זה? הרגע ראינו את הפטנט. הנה, A. אנחנו רוצים, יקבע מינוס 4, שימו לב, פה כתוב פלוס 4, לכן היקבע היא מינוס 4, נבחר שני מספרים, יש לי המון אופציות. מה בחרתי? 2 ומינוס 6. עכשיו נכתוב 1 בפינה למעלה, כי זה יקל עליי למצוא את האיבר החסר. עכשיו אני רוצה למצוא את A2-1, כך ש... 2 כפול מינוס 6, שזה מינוס 12. פחות 1 כפול האיבר החסר, ייתן 12. מי הוא האיבר החסר אם כך? מינוס 24. זהו, מצאנו מטריצה מתאימה. למטריצה הזו אם תחפשו פולינום אופייני, תגיעו לפולינום הזה. אם תרצו למצוא ערכים עצמיים, תקבלו שאין שורשים ממשיים, אז אין ערכים עצמיים. הנה התרגיל הבא. הוכיחו שאם A היא מטריצה ממשית מסדר 3 על 3, עם ערך עצמי לא ממשי, כלומר, כשמסתכלים על הערכים עצמיים, כלומר על השורשים של הפולינום, מקבלים מספר לא ממשי, אז A לחסינה מעל C. זה אומר שאם נסתכל על כל הסיפור שלנו מעל המרוכבים, נקבל מטריצה לחסינה. שלוש על שלוש. עם ערך עצמי לא ממשי, אוטומטית המטריצה לחסינה. אבל, אמנם המטריצה, על, אנחנו נסתכל על הכל מעל המרוכבים, אבל נרצה שהאיברים בתוך המטריצה יהיו ממשיים. אז בואו נוכיח שזה אכן נכון. אנחנו יודעים ש-A ממשית, לכן הפולינום האופייני, מה אנחנו יודעים לפי המשפט שלנו, שהוא ממעלה 3, סדר המטריצה, והמקדמים ממשיים. כי כשנחשב פולינום אופייני, רק נכפול ונחבר מספרים ממשיים. בסוף נקבל פולינום ממשי ממעלה 3. רגע, אנחנו יודעים של-A יש ערך עצמי לא ממשי. זה אומר שלפולינום האופייני יש שורש לא ממשי. בואו נקרא לו למדא אחד, הוא לא ממשי. רגע, מה אנחנו יודעים על מקדמים ממשיים ושורש לא ממשי? הם באים בזוגות. מאחר והפולינום הוא ממשי, למדא לא ממשי, הוא ערך עצמי, גם למדא אחד צמוד הוא ערך עצמי. כלומר, גם הוא יהיה שורש של הפולינום ולכן ערך עצמי. רגע, מה עוד אנחנו יודעים על פולינומים עם מקדמים ממשיים ומעלה אי-זוגית? אנחנו יודעים שאם הפולינום האופייני הוא ממשי ממעלה היא זוגית, חייב להיות לו גם שורש ממשי אחד. וואו, זוכרים את כל הדברים האלה? זה עוד מהפרק הראשון שלנו על פולינומים. אז עכשיו, לסיכום, מה יש לנו? יש לנו שהערכים העצמיים של A הם למדא 1, לא ממשי, למדא 1 צמוד, עוד ערך עצמי, ולמדה 2. שימו לב שיש לי פה שלושה... ערכים עצמיים שונים, כל אחד יש לו ריבוי גיאומטרי לפחות אחד, ריבוי גיאומטרי תמיד גדול או שווה אחד, זה גדול או שווה אחד, מאחר וזה לא ממשי, למדה אחד צמוד הוא מספר אחר, יש לו את הוקטור העצמי שלו, למדה שתיים הוא ממשי, שוב פעם שורש אחר יש לו את הוקטור העצמי שלו, לכן יש לנו סכום ריבויים גיאומטריים לפחות שלוש. רגע, הוקטורים העצמיים נמצאים ב-C3. נכון, אנחנו עוסקים במטריצות מרוכבות. המטריצה ממשית, אבל עושים הכל מעל המרוכבים. זה מרחב וקטורי ממימד 3, C3 מעל C הוא מרחב ממימד 3. ולכן, סכום הריבועים הגיאומטריים הוא לא יותר מ-3. אז מה קיבלנו? שהסכום הוא בדיוק 3. במילים אחרות, יהיו לי פה שלושה וקטורים עצמיים בלתי תלויים לינארית ב-C3. נקבל בסיס ל-C3 שמורכב כולו מבקטורים עצמיים של A, ולכן A לחסינה מעל C. למה מעל C? כי כל העבודה הזו נעשתה מעל המרוכבים, למרות ש-A עצמה היא מטריצה ממשית. והנה תרגיל 4 ואחרון. הוכיחו שאם A מטריצה ממשית 2 על 2 וסימטרית, אז A לחסינה מעלה. וואו, כל מטריצה סימטרית ממשית, 2 על 2 לחסינה. האמת ש-2 על 2 זה תוספת לתרגיל. מי שילמד קורס מתקדם יותר באלגברה לינארית ידע שכל מטריצה סימטרית ממשית היא לחסינה, אבל זה לא בקורס שלנו. נתרכז רק ב-2 על 2. אז הנה הפתרון שלנו, המטריצה שלנו היא סימטרית ולכן זו הצורה שלה, A, B, B, C. והיא גם ממשית, לכן A, B ו-C נמצאים ב-R. בואו נסתכל על המקרה הראשון, והמקרה הראשון, B שווה ל-0. נציב כאן, איך נראית A? A, 0, 0, C. טוב, זו מטריצה אלכסונית. אם היא אלכסונית, אז היא לחסינה מעל R. למה מעל R? היא דומה לעצמה למטריצה האלכסונית A. ומה הם האיברים האלה? A, 0, 0, C. איברים ממשיים, לכן היא לחסינה מעל r. סיימנו את המקרה שבי שווה 0. עכשיו נדון במקרה שבי שונה מ-0. בואו נרשום במקרה הזה איך יראה הפולינום האופייני של המטריצה. לפי המשפט שלנו, f' שווה ללמדא i מינוס a, שזה יהיה למדא בריבוע פחות העקבה של a ועוד הדטרמיננטה. בואו נציב הכל פנימה. למדא בריבוע פחות העקבה זה a ועוד c. כפול למדה ועוד הדטרמיננטה, AC, אני צריכה להצביע פה כי B שונה מ-0, AC מינוס B בריבוע. AC מינוס B בריבוע. מעולה. עכשיו בואו נשחק עם זה, נעשה את החשבונות ונראה כמה שורשים יש. אנחנו רוצים להראות שהמטריצה היא לחסינה. בואו נראה מי הם הערכים העצמיים של המטריצה שלנו, כלומר מי הם השורשים של הפולינום הזה. כדי לדעת כמה שורשים יש, כי מי הם לא ממש מעניין אותי, רק כמה שורשים יש. מה אני אעשה? נכון, נחשב את הדיסקרימיננטה. אני צריכה b בריבוע, שזה מינוס a מינוס c בריבוע, הנה, פחות ארבע פעמים, זוכרים? b בריבוע מינוס ארבע a c. לא a, b, c שלנו, של פולינום כללי ממעלה 2. אז יש לנו מינוס a, מינוס c בריבוע, זה ה-b בריבוע שלנו, מינוס 4 ac פירושו, מינוס 4 פעמים a אצלנו פה זה 1, וה-c אצלנו זה AC מינוס b בריבוע. לא להתבלבל בין ה-ac שכאן לבין ה-ac בפולינום כללי ממעלה 2 בנוסחת השורשים. אז הנה מה קיבלנו, מינוס 4 כפול 1 כפול AC מינוס b בריבוע. זהו, בואו נפתח סוגריים ונסדר יפה. A בריבוע ועוד שני AC ועוד C בריבוע זה מינוס A מינוס C בריבוע, ופה יש לי מינוס 4AC פלוס 4B בריבוע. עכשיו יש לנו פה פלוס שני AC מינוס 4AC, לכן אנחנו מקבלים A בריבוע מינוס שני AC ועוד C בריבוע ועוד 4B בריבוע. בואו נכתוב את זה טיפ-טיפה אחרת. A בריבוע מינוס שני A,C ועוד C בריבוע זה בדיוק נוסחת הכפל המקוצר. לכן אנחנו מקבלים פה A מינוס C בריבוע ועוד 4B בריבוע. אבל זכרו שאנחנו במקרה שB שונה מ-0, ולכן לא משנה מי זה A ולא משנה מי זה C, A מינוס C בריבוע ועוד 4B בריבוע כש-B שונה מ-0, בוודאות גדול מ-0. שוב, לא לשכוח, המספרים שלנו כולם ממשיים. סכום ריבועים, כשלפחות אחד מהם הוא לא אפס, יוצא סכום ריבועים חיוביים, יש פה גם ארבע, ולכן המספר הזה גדול מאפס. אם כך, לפולינום שלנו יש שני שורשים שונים. אהה, אז למטריצה יש שני ערכים עצמיים שונים. קיבלנו שני ערכים עצמיים שונים, לכן הוקטורים שלהם הם בלתי תלויים לינארית. וקטורים עצמיים של ערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים לינארית. אז יש לי שני וקטורים עצמיים בלתי תלויים במרחב r2. זה בסיס של וקטורים עצמיים. ולכן, אם מצאנו בסיס של וקטורים עצמיים, אנחנו יודעים ש-a לחסינה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.